שלום לכולם מוריי ורבותיי, אנחנו ממשיכים בלימודינו המרתק פה בתנ"ך, והפעם ניגע בנושא ירושלים מהפן של השמות המלכים שהיו בה, ונעקוב קצת אחרי המזווית של מלכי צדק, אדוני צדק, אדוני בזק. אני מתחיל. אתה רואה, אחרי הניצחונות של אברהם במלחמת ארבעה מלכים והחמישה, שהוא מגיע לירושלים. ירושלים בצורה הכי ראשונית שלה בתנ״ך זה ומלכי צדק, מלך שלם, לא ירושלים, עוד לא, המילה עוד לא התפתחה. אתה אומר שגם מבחינה דקדוקית, שלוש אותיות. זה יהיה יותר אותיות. כן, ירושלים. מלכי צדק, מלך שלם, או השם של האיש הזה הוא מלכי צדק, כן? זה שם בנוח. זה איש צדיק. זה הכהן שהיה אז. והוא כהן לאל עליון. עוד לא היה עם ישראל, כהנים לוויים, בית מקדש. אבל הראשוניות של זה, שלפני מלכי צדק זה האדם הראשון. ואני אומר את זה בהקשר שבשבועיים האחרונים היה שם סיור של הארכיאולוג אלי שוקרון ואנשים שהתחילו להתוודע למטה, למה שנקרא בית מדרש שם ועבר, שזה בעצם המקדש הראשוני שבו התחיל שם, ומה קרה איתו ושהוא נגנה, זה מתחיל להיפתח לציבור הרחב בהדרגה, משהו מאוד קמאי. על כל פנים, מלכי צדק מלך שלם, מוציא לחם ויין ואומר לאברהם, יופי, כל הכבוד שניצחת, ובעצם אברהם אומר לו, כמו שאומר הרב שרקי, הוא אומר לו, נו, אז אני מונותאיסט, אני מאמין באל אמונה באל אחד, אומר לו, לא, מלכי צדק, גם אני פה, לפניך. טוב, כתוב שם שכל המלכים באו והמליכו את אברהם. המליכו את אברהם. אל עמק שווה, הוא עמק המלך. מי זה המלך? אברהם. וואו. אבל יש מלכי צדק שם שיושב. זה שם בנוח. וזה לא סתם. כי ירושלים נקראת עיר הצדק. לינת הצדק. זוכרים בהושענות של האשכנזים? לינת הצדק. צדק ילין בה. עיר הצדק. כן? הרבי משה דוד ואלי מסביר שאחר כך זה נהפך להיות יותר משוכלל מצדק, זה צדקה. צדק זה עם עצמך וצדקה זה עם העולם. זה אברהם. טוב. אבל מה זה השמות האלה? שם המלכות. מלכי צדק, מוציא לחם, יין, זה רמז לקורבנות, וכו'. מה הגלגול הבא? אין ירושלים בתורה. אין, לא תמצאו. תמצאו שלם. גם בתהילים תמצאו ויהי. משלם סוכו ומעונתו בציון, פרק ע"ו כמדומני. ביהושע, פרק י', פתאום רואים שיהושע מתחיל ברצינות לכבוש את הארץ, הם קולטים, והמלך המרכזי שם גם קולט, מה שנקרא מלכי הדרום. מי האדון שלהם? לא מלכי צדק, אבל זה דומה, אדוני צדק. אדוני זה שם א' ד' נ' י', זה ירושלים. פתאום כתוב מלך ירושלים, כבר לא שלם, זה התפתח. אמנם כתוב ירושלם, לא נמצאת י' בין הלמד למם, רק בחמש מקומות בתנ״ך וזה שיעור אחר. אדוני צדק, מלך ירושלים, רואים שזה המשך של אותם אנשים ששמרו על אותו מקום. העיר בגדול נקראת ירושלים. בפנים היה יבוס, שזה מה שנקרא הר הבית היום, כן? ושם היה גורן של ארוונה יבוסי, בהמשך. אתה רואה אבל שהמילה נשמרת, יש פה אדנות, זה המלכות, זאת העיר, כמו שמביא הרמב״ם במורה נבוכים ג' מ-ה', שהסתירו אותה, שלא ידעו, הסתירו אותה מהגויים, שלא יריבו עליה, וגם הסתירו אותה מבני ישראל, שלא יריבו עליה, שלא ידעו מיד. יכול להיות שאם כלב הבן יפוני היה יודע, היה לוקח את זה כעיר הבירה וגומר עניין והיה משיח, אבל לא התאים. כלב בן יפוני הלך לכיוון חברון ו... לא נהיה משיח בן דוד בעצם, הוא שבטי, יהושע הרגיש בזה שהוא שבטי. אמר לו, קח את ההר שלך ועוד הרבה זמן עד שיבוא דוד. 400 שנה, כל כך הרבה זמן להמתין? כנראה שכן. אז הוא שומע והוא עושה קואליציה. אני ביהושע פרק י', הוא שמע שיהושע לחד את האי והחרימה כאשר עשה לירחו ולמלכה, כן עשה לאי ולמלכה, הוא קולט שיהושע מתקדם ולא בא לשחק פה, וכי השלימו יושבי גבעון עם ישראל והיו בקרבם, הוא קולט את התמונה, והוא אומר זהו, אני עכשיו לוקח ועושה קואליציה, הוא שולח למלך, אדוני צדק מלך ירושלים, אל הוהם מלך חברון, אל פירעם מלך ירמות, שזה בית שמש,
אל יפיע מלך לכיש ואל דביר מלך עגלון, עלו אליי ועזרוני. הוא עושה אחדות. אבל הוא המודאג. עזרוני, אני פה חייב. עוד מעט הם הגיעו למקדש שלי ויקרה להם כמו שאברהם אז הגיע לשם בן נוח. כן? יש פה שושלת של שמים. איך שלא יהיה על פי המדרש. זה לא סתם, שם בן נוח הזה, הייתה לו בת. זאת היא תמר שבתורה. והיא התחתנה עם יהודה. הוא ידע את מי לקחת. המונותאיזם, אמונה בהשם, יהודה, יוד כה וו כה. משם ימשיך מלכות בית דוד. לקח את תמר, מגדולי הצדקניות בעולם. ואז, תכף נראה, תכף נגיע לזה, יהושע מנצח אותם, והוא מקבל את ה... השיא של יהושע, הטופ שלו היה, שהוא מנצח והוא מכה אותם פתאום, והיהומם, והשם עוזר לו, הוא רודף אותם דרך מעלה בית חורון, אני עדיין ביהושע פרק יהוד, הוא מכה אותם עד עזקה ועד מקדה, והם במורד בית חורון, והשם השליך עליהם אבנים גדולות מן השמיים, איזה יופי, איזה סיוע, כן, מה שנקרא מסייעת בגולני, מסייעת מלמעלה עד עזקה. אם אתה משליך אבנים מבית חורון עד עזקה, זה עובר קצת גם דרך בית שמש. וימותו רבים אשר מתו באבני הברד מאשר הרגו בני ישראל בחרב. איזה סייעתא דשמיא. יהושע מגיע לרמה כמו של משה רבנו, אז ישיר משה ובני ישראל, אז ידבר יהושע על אדוני ביום תת אדוני את האמורי. יש שבעה עמים, אבל האמורי פה הוא לפני בני ישראל, ויאמר לעיני ישראל שמש בגבעון דום. וירח בעמק הילון, זה דיון שלם, מה זה? איפה זה? בכל אופן, השמש תעצרי בשבילי, זה קרה בג' תמוז. זה מעניין, זה יום פטירת הרבי מלובביץ', מעניין. הוא עצר את השמש ל-36 שעות, מופיע במדרש. בזמן שהשמש הכי שולטת בעולם, אז הוא באזור סוף יולי שם, ביולי שם, אז בתמוז, ג' תמוז, לא משנה, זה לא... ואז היא עומדת. לי זה מזכיר את הרצף של הערים בית שמש ואיילון, נוף איילון שעלבים, כן? השמש הזאת מזכירה לי גם את בית שמש, אבל בסדר. יש פה עניינים, יש פה מה לחקור עם יהושע בית השמשי ויהושע תמנת חרס, השמש, מה הקשר בין יהושע לשמש? הרי המדרש מדבר על זה שיהושע, משה הוא שמש ויהושע הוא לבנה והשופטים הם כוכבים. אבל בסדר, יש פה גם, יהושע גם הופך להיות איזושהי שמש בשיא שלו. ועצרו לכבודו. טוב, אני בנושא ירושלים, אז נחזור לעניין ירושלים. הוא מנצח אותם, והם קולטים שהוא הצליח. אז הייתי מצפה שיהושע עכשיו יגיע למלך ירושלים, ויכבוש אותו, ויתחיל לדבר על בית המקדש, לפי הדרך הלכתחילית, בלי לחכות 400 שנה עד דוד המלך. אבל זה לא קורה. דברים אחרים קורים. אחר כך מלכי הצפון. כן? כל אלה הם נקרא לזה הקליפות שעומדות מול יהושע. כן? זה כמו שנגיד הזכירו פה את חברון, אז יש שם אברהם יצחק ויעקב, אז בקליפה יש אחימן ששי תלמי. בסדר? הכל פנים, נתקדם. אז פה זה לא מלכי צדק, אלא אדוני צדק. אתה מבין שזה אותה שושלת. יכול להיות שהיבוסי, שהוא אחד משבעת המקנן, ישב שם, ובפנים היה המקדש. להבדיל, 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 כמו שיש איטליה, יש את הוותיקן. שזה המקום. יש פה את זה, להבדיל. יש פה, יש את ירושלים הכללית, רבתי, יש את היבוסי. בפנים יש שושלת שם בנוח שהם לא יזוזו מהמפתחות שלהם, אחד מעביר לשני. לך תדע מה זה, הרבנה היבוסי. האם זה כמו אדוני צדק או זה? על כל פנים מלכי צדק ואדוני צדק קשורים. אתה מבין שהם קשורים. זה המשך השושלת. שמונעת מבני ישראל ואומרת להם חבר'ה, כאילו עוד לא הגיע הזמן. תבואו בתאריך אחר. מה התאריך הבא? תחילת ספר שופטים. תחילת ספר שופטים. בני ישראל, דוק היה יהושע. יהושע יצא מן המפה, יצא מהתמונה. נתתי על זה שיעור או שניים, תסתכלו בשיעורים הקודמים, 5-6 שיעורים קודמים. ויהודה רוצים להתקדם עם הגאולה, אז תמשיכו לכבוש את הארץ, תמשיכו ליישם את מה שלא המשכת, הספקתם בימי יהושע,
ואז הם מצליחים לתפוס את הקודקוד. מי זה? אדוני בזק. הם מקצצים את בעונות ידיו ורגליו, ולא רק שהם מקים אותו, אלא הם מקבלים ממש, מה שנקרא, כמו בכפית. אדוני בזק אומר, 70 מלאכים, אני עיניתי אותם והיו מקוצצים תחת שולחני, בעונות ידיהם ורגליהם, בעונות זה החסד, לא היה לו, כן? ומה שעשיתי ככה, השם שילם לי. אז 70 מלאכים היו תחתיי, זה אומר שאדוני בזק הוא המנכ״ל. הם תפסו את השפיץ, את המסמר. אפרופו, אתמול שלשום, הם תפסו את בגדדי. את מספר אחד. ולא רק שהם הרגו אותו, אלא לפני שהם הרגו אותו, הוא מקוצץ ידיים ורגליים, מצדיק את הדין, צדק. אדוני צדק, אני מצדיק עליי. תהיה צדיק, תגיד את האמת. כן, שילם לי אלוהים. רבותיי, צריך להסתכל בתנך בפינצטה. שילם זה מזכיר את שלם, מלך שלם, השלמות. ואז לכבודו ולזה, לזה טקס מיוחד כנראה, זה לא סתם הרגו עוד מלך, הביאו אותו לירושלים לראות במותו הרשמי, ובמין העברת שלטון לשבט יהודה, שמה הייתי מצפה אם אני מחסה עכשיו את הכתב? נו, ויבואו יהודה לירושלים, ויקחוה ויכבשוה, ויבנו את בית המקדש אשר בא לעולמי עולמים, גאולה שלמה. אבל כמו שאתם יודעים, זה לא בדיוק רע, אבל הם מבינים שיש משהו בירושלים עכשיו, אחרי אדוני בזק. אגב, תנו לי אתם תשובה, אין לי תשובה, יש לי רק שאלה, אני גם שואל שאלות כאן, לא רק עונה. אני מחכה לתשובה מכם, מה זה אדוני בזק? למה בזק? היה כל הזמן מלכי צדק, השתנה לאדוני צדק, עכשיו אדוני נשאר, והמילה הבאה השתנתה, כאילו היה מלכי צדק. המילה צדק נשארה במלך הבא, אדוני צדק. אדוני נעלמה, הצדק נעלמה, נשאר אדוני, ואז בזק. זה נשמע בדיוק סגול סגול, באותו משקל, בזק, צדק, לך תדע מה זה בזק, זה ברור שזה גם שם מקום. אבל התנך לא בא פה בשביל שם מקום, הוא בא בשביל שם המקום, ברוך הוא. מה אומרים פה? מה מלמדים אותם? מה זה הבזק הזה? תסתכלו, תעיינו, מצאתי קצת, לא מספק אותי עדיין, נמשיך ללמוד, אני גם לומד. אז על כל פנים, יהודה ממשיכים להילחם, ובמקום להמשיך הלאה, בהתחלה כתוב, יהודה יעלה, נתתי את הארץ בידו, וכשהוא מתחבר לשמעון, אז הם לא רק מקים את הכנעני, אלא הכנעני והפריזי, הם ביקשו רק את הכנעני. זה מדויק פה. אחר כך כתוב, בני יהודה, לא יהודה. זאת אומרת, הם התפצלו פה, משהו לא בדיוק היה. הם יורדים מגדולתם, והם מתמקדים בבירה הפרטית שלהם, שזה חברון, ולכן אין משיח, אין כלב, כלב לא יהיה משיח. האחיין שלו, עתניאל, האח שלו, עתניאל בן קנז, יהיה שופט נפלא, אבל זה לא יהיה משיח. כי עם ישראל הוא שבטי, ויהושע הבין את זה. לכן זה מה שכתוב בדף הבא, שוישלח יהושע את העם. למה? למה לא וימצא יורש? אז תשובה ראשונה, אין לו בן, יש לו רק בנות, יהושע. אבל למה לא וימצא יורש? נו, כלב, לא. זה לא זה, זה לא מין קנאה, זה פשוט, זה לא עדיין, כלב הוא שבטי. והוא הלך להר חברון ועשה משם בעיקר ישיבה, כי חברון זה לא בדיוק מקום חקלאי. קירת ספר וכל העניין הרוחני שהוא עשה שם עם בני קני שהגיעו אליו, הוא היה רוחני יהודה, להיות קשור להשם שלא נחטא בחטא מרגלים, שנהיה קשורים להשם כל הזמן, אבל היה צריך לרדת למטה לארציות ולחפש מישהו שילקד את ישראל, זה לא יקרה, רק עד הטיוטה הבאה שנקראת שאול, ואז דוד שהוא לא טיוטה. זה בגדול. ואז יקראו לירושלים שדוד מולך בה. יש מקומות שירושלים גם עם יוד מלא, ופה אתה רואה צריך הצדקה, צריך כדי להחליף את שם בן נוח שעושה שם עבודת קודש מסוימת, צריך להיות צודק, צריך שזה יתאים. שכל עם ישראל מאוחד, לא שבט עם עצמו, אפילו לא יהודה, אלא להביא את כולם. דוד מולך בחברון, ואז בירושלים, וכל שבטי ישראל, ואז הוא מקבל את כולם אליו, ממש, ואז ירושלים לא נתחלקה לשבטים, וכל הדברים הנפלאים והגדולים שנכתבו על ירושלים, מי אני שיכתוב וידבר על ירושלים, כתבתי עשיתי קצת ספרים גדולים, רבים ונכבדים, בכל הרמות נכתבו, אבל לגעת בעוד נקודות, שיכולים להביא אותנו אל היעד. צריכים גם
צריכים אחדות ישראל. אם אתה מתפלל למה ירושלים לא כולה בדיוק בידינו, אז תבין למה אחדות לא בדיוק כולה בידינו. תחפש שם. ממשלת אחדות, אחדות, חילונים, דתיים, שמאליים, זה, בסדר? דיברנו על זה הרבה. נעמוד כאן, ויהי רצון שתיבנה ירושלים עיר הקודש במהרה בימינו. אמן. תגידו אמן.